ברור, זאת השאלה, האם יש קשר? זה חלק מהשאלה, האם יש קשר? השאלה הייתה, איפה יהיה לך יותר קל, אבל יכול להיות שאין קשר בכלל. נכון, איך נדע מה התשובה, אבל זאת השאלה. השאלה זה איך נדע מה התשובה. כרגיל. מה? צריך לשאול, במה תלוי? תלוי, כמה טוב היה וכמה רע. במה תלויים? תרגיש יותר רע ויותר טוב. ובמה זה תלוי באמת? אוקיי, אז קודם כל בפשוט, כשהוא שואל במה, איפה יהיה לך יותר קל להכיל דבר רע? כאשר X או כאשר Y? כאשר אתה לובש סוודר צהוב או סוודר ירוק? איפה יהיה לך יותר קל? אז קודם כל אנחנו שואלים, כאשר אלוהים בעדך או אלוהים נגדך? כאשר ככה או ככה, מה זה משנה? אנחנו שואלים קודם כל עקרונית במה תלוי, האם במה תלוי אם אתה מכיל רע? במה זה תלוי? אז איך אנחנו יודעים מה תלוי אם אתה מכיל רע? שואלים במה תלוי רע? במה תלוי רע שזה נגד רצונך? אז במה תלוי שאתה מכיל רע שזה לא נגד רצונך? השאלה היא, או בעד כמה אתה חושב שקורה משהו שאתה לא רוצה, או בעד כמה אתה לא רוצה את מה שקורה. אם אתה ממש לא רוצה את זה, זה רע לך. אם אתה ממש בטוח שזה קורה, שאתה לא רוצה את זה, זה רע לך. בזה זה תלוי, שני הפרמטרים האלה. כדי שתכיל את זה, או שאתה צריך להגיד, לא אכפת לי שזה קורה, או להגיד שזה לא קורה. זה שתי האופציות. עכשיו, אנחנו נשאל, האם ביום של, שיותר טוב לך, האם זה אומר שאתה פחות רוצה שיהיו דברים נגד רצונך, או יותר רוצה שיהיו דברים נגד רצונך, או שזה לא משפיע? מה שבסוף נגלה, שזה לא משפיע, זה הכל. אתה הבנת? לא משפיע. מי יותר קשה לו לאבד שקל? מישהו שנמצא הומלס מאבד שקל? מיליונר שמאבד שקל, מישהו שזכה בלוטו שמאבד שקל, מישהו שנמצא במינוס שמאבד שקל, מישהו שהפסיד את כל כספו עכשיו שמאבד שקל. אתה יכול למצוא בהיגיון, למה דווקא בגלל שהוא איבד את כל כספו לכן יותר רע לו, או לכן פחות רע לו שהוא איבד שקל. דווקא בגלל שהוא הומלס לכן פחות רע לו, יותר רע לו. כל אחד אתה יכול למצוא היגיון, למה דווקא בגלל שהוא X יהיה לו יותר רע ויהיה לו פחות רע, ולכן אין קשר. זה בדיוק כמו לשאול אם מישהו לובש סוודר צהוב או ירוק, מתי יהיה יותר קל להכיל את המציאות. זה לא קשור. אם אני אומר שיש תופעות כאלה, תופעות כאלה. קודם כל זה נכון שפעמים שבגלל שיש לו יותר כסף, אז בגלל זה יהיה לו יותר רע. פעמים להפך, זה נכון? מה התשובה? זה נכון קודם כל. אני שואל אותך, אתה תתן את התשובה. נראה לי שכן. נראה לי שלא. נכון, מה האמת? הוא שואל שאלה, האם זה יהיה נכון לומר שבן אדם נגיד שעכשיו איבד את כל כספו, ואז היה לו בכיס 100 שקל האחרונים, איבד את רוב כספו, היה לו 100 שקל האחרונים, הוא איבד גם אותם. אז הוא היה אומלל לגמרי. אז הוא שואל, האם זה יהיה נכון לומר שהנה, בגלל שהוא איבד את כל כספו, לכן הוא היה אומלל מזה שהוא איבד את 100 שקל האחרונים. הוא שואל, האם בכלל יהיה נכון לומר כזה דבר? כן. מה? אני אומר שלא. אני חושב נגיד על עצמי, זה אפשרי לי. מה אתה חושב על עצמך? תחשוב על אחרים. למה? כן. אבל הנה, אני מסתכל נגיד על היגיון שלי, זה גם היגיון איזשהו הגיוני איפשהו. שמה? שעוד אנשים יכולים לחשוב אותו. שמה? שאם נגיד היה לי עכשיו 20,000 שקל בבנק והייתי מאבד 100 שקל, הייתי קצת מתבאס, אבל אם לא היה לי כזה בבנק והייתי מאבד 100 שקל, הייתי מאוד מתעצבן. אבל זה יכול להיות הפוך. לא יודע מה אמרת, יכול להיות הפוך. זה יכול להיות הפוך, זה יכול להיות ככה. מה שאמרת זה נכון, אבל גם יכול להיות הפוך. אז בכללי זה גם יכול להיות הפוך, זה לא משנה. אז השאלה, רגע, אבל השאלה, זה מה ששאלת, האם זה נכון לומר שבגלל שהוא איבד את כספו, לכן היה לו רע שהוא איבד את העוד 100 שקל, נכון? לא, אני כבר כאילו הבנתי מהתשובה הקודמת שזה נכון. לא, זה לא משנה. זה לא נכון. אבל... לא, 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 אבל זה לא נכון. זה לא נכון, אבל... יש אדם שיקבל את זה ככה, ויש אדם שיקבל את זה ככה. זה נכון, התשובה היא שזה נכון ולא נכון. אני הבנתי ממך שאתה אמרת לא משנה בגלל שזה יכול להשפיע. לא, בוא ניתן דוגמה, נגיד שאתה אומר לאשתך איזה מילה לא במקום, נגיד והיא עצבנית עליך. ונגיד שאתה מנתח למה, אז מתברר שהיא הייתה עצבנית עליך כי היום עצבנו אותה בעבודה. האם זה יהיה נכון לומר שבגלל שעצבנו אותה בעבודה, בגלל זה הייתה עצבנית עליך? לכאורה, כן, הנה, אמרה. אתה יודע למה כעסתי אליך? כי עצבנו אותי היום בעבודה. נכון?
או לחילופין. נכון. כן, או לחילופין. אבל זה לא נכון. קיבלה תוספת נגיד, והיא מותרת. זה לא נכון, כי היא לא כעסה עליך, היא כעסה. את פה בכלל? כן. אז יש סדר. תצביעי בתורך. עוד פעם, נגיד שהיא צועקת עליך, למה צועקת עליי? ואז חוקרים, כי היום הצבנו אותה בעבודה. או נגיד שהיא מוותרת, למה היא מוותרת? כי היום היה לה נחמד בעבודה. Okay. האם זה יהיה נכון לומר שהיא כעסה עליך כי היה לה נחמד בעבודה או כי לא היה לה נחמד בעבודה, אם זה אמת? לכאורה, okay. כן, אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? אני לא יודע מה אתה הולך למשיך לשאול אחר כך, אבל הנחת היסוד הזאת מלכתחילה לא נכונה בכלל, כי זה לא נכון. מה אמרנו? שלושה דברים שמנתחים סיבתיות. נו? סיבה, נכון. רגע, בואו נשמע אותך, כן. מה שלושת הבדיקות? יש לנו סיבה ותוצאה, מה בודקים? האם הסיבה מתחייבת מהתוצאה? האם הסיבה מתחייבת מהתוצאה? האם הסיבה יכולה... איך סיבה יכולה להתחייב בתוצאה? האם התוצאה מתחייבת מהסיבה? מההתחלה, בדיקה ראשונה. האם הסיבה מתחייבת מהתוצאה? נפסל, תזבי, היא עושה לי קופי פסט. אמרתי את זה קודם טוב. לא, אז אמרתי את זה טוב, זה אומר לא הבנתי את זה. הלאה. מה אנחנו בודקים? שלוש בדיקות. האם התוצאה נגרמה מהסיבה הזאת, או גם בגלל סיבות אחרות? שונות או אחרות, נכון. בדיקה נוספת. מה הסיבה של הסיבה? נכון. ו? האם הסיבה מחייבת את התוצאה? נכון, האם הסיבה מחייבת את התוצאה הזאת או שיכולה להוביל לתוצאות אחרות? אם אנחנו נגיע שהסיבה לא בהכרח מחייבת את התוצאה, או התוצאה לא בהכרח בגלל הסיבה, אז אנחנו לא יכולים להגיד שזה בהכרח הסיבה והתוצאה. עכשיו נגיד שמישהו, נגיד אשתך נגיד כועסת, ונגיד למה מתברר, למה היא כועסת? בגלל שהיה לה יום רע בעבודה. אנחנו נשאל, האם באמת זה שהיה לה יום רע בעבודה גרם לזה שהיא כועסת עליך? נגיד שכן. האם זה שהיא כועסת עליך יותר מיום רגיל זה בגלל שהיה לה רע בעבודה? נגיד שכן. אז לכאורה, הנה, מחייב, אבל זה לא האמת. כי אנחנו נשאל, האם זה שהיה לה רע בעבודה, האם זה מחייב את זה שהיא תכעס אליך בערב יותר? לא מחייב. לכן זה שהיא כועסת עליך בערב יותר, זה גם כאילו בגלל שהצבנו אותה בעבודה, וזה גם אקראי בכלל. זה נכון שכשאנחנו נשאל אותה, אנחנו נשאל מישהו בא למישהו אחר נותן בסתירה. למה נתת בסתירה? אנחנו נמצא איזה הסבר. אבל האם באמת זה חייב אותו לפעול ככה? לא חייב אותו לפעול ככה, לכן זה אומר שזה יהיה חצי אקראי. אם הוא חושב ככה, ורע לו בגלל זה יותר. אתה הבנת? זה חצי אקראי, אדוני. אם אתה זכית בלוטו, ובאותו איבדת שקל, ולא היה אכפת לך שאיבדת שקל, זה לא בגלל שזכית בלוטו. כאילו, יש את ההיבט הסיבתי שזה... אם תראה, זכיתי בלוטו, אז מה אכפת לי שאיבדתי שקל, אבל למרות שזה נשמע הסבר הגיוני, זה עדיין סיבתי, אבל יש גם את ההיבט האקראי. אבל האם זה נכון שבגלל שזכית בלוטו יכולת להתבאס יותר על זה שאיבדת שקל? תראה, עד שזכיתי בלוטו וחשבתי שיש לי מזל, מה עכשיו מתחיל עם מזל רע? הנה, איבדתי שקל, מה, זה דופק אותי, אוקיי? האם זה נכון שבגלל שזכית בלוטו יכולת לכעוס יותר על זה שאיבדת שקל? כן. ולכן זה שכעסת על זה שאיבדת שקל, ולכן זה שלא כעסת על זה שאיבדת שקל, זה לא באמת רק בגלל שזכית בלוטו, זה גם אקראי. אז זה חצי סיבתי, חצי אקראי, זה אקראי, אבל יש לך הסבר הגיוני. אבל הסבר הגיוני לא מחייב את התוצאה, ולכן זה נשאר אקראי, או חצי אקראי. אתה הבנת? נראה לי שכן. זה שזה סיבתי, זה לא אומר שזה לא אקראי. זה גם סיבתי וגם אקראי. למה אתה אוכל? כי אתה רעב. האם יש את הרעב מחייב אותך לאכול? לא. אז בקיצור, אתה גם אוכל באופן סיבתי, כן ירעב. אבל זה גם אקראי, כי אז מה אם אתה רעב? אתה לא חייב לאכול. אתה יכול להיות רעב, ונגיד בא לי למות ברעב, לא רוצה לאכול. אתה מבין? זה גם סיבתי וגם אקראי. אתה פה? כן, אבל לפי מה שאתה אומר, תגיד לי אם הבנתי נכון. הבנת נכון. כן, מה? אז אני יכול לומר גם שזה שרע לו ממשהו, זה גם אקראי. לא בגלל משהו, רע לו כי רע לו. לא קשור בכלל למשהו. מה האמת? שזה נכון? נו, אז. אבל כל השאלה לא דענה על כך שרע כי רע.
אתה שאלת שאלה, אתה שאלת באיזה יום יהיה יותר קל לבנם להכיל לזה שהמציאות נגד רצונו. תשובה, זה חצי אקראי, חצי סיבתי. זה סיבתי, אבל זה אקראי, איזה סיבה תיפול עליך היום. אתה יכול ליפול בסיבה הזאת, אתה יכול ליפול בסיבה הזאת, זה כמו להגיד אקראי, זה הגיוני שיקרה ככה והגיוני שיקרה ככה, ולכן זה אקראי, למרות שזה הגיוני ככה וככה. אבל אני תגיד לי באמת נכון, אבל לפני שאתה אומר רק, האם המשמעות של זה היא שבעצם אנחנו אומרים שכל הרע הוא אקראי, לא? לא רק כל הרע, גם כל הטוב. גם כל הטוב. גם כל מה שקורה זה אקראי. רגע, אתה עכשיו לוקח נייר, קורא אותו, הנייר קרוע, נכון? למה נייר קרוע? כי קראת אותו. האם שהוא קראת אותו מחייב את זה שהוא יהיה קרוע? לא מחייב. יכול להיות שיהיה חוקים פיזיקה אחרים, שאתה תקרא נייר, הוא לא יהיה קרוע, זה שני רגעים שונים, נכון? מחייב שמה שברגע הזה השפיע על הרגע הבא? לא מחייב, כל רגע, תיאורטית. עכשיו אנחנו נגיד נראה סרט מצויר, האם מחייב... נגיד נראה בסרט מצויר, בקבוק נשבר, מחייב שבפריים הבא בקבוק יהיה שבור? לא, אפשר לעשות פריים חדש, הוא שלם, למרות שהוא שבור קודם. זה לא הגיוני. אז מה אם זה לא הגיוני? זה אפשרי אבל, נכון שזה אפשרי? לא אפשרי? הפעולה הדף, הפעולה קריאה. איזה סרט מצויר אתה מכיר? איזה סרט מצויר אתה מכיר? אתה מכיר סאוט פארק? כן. יפה. אתה יודע שקני מת? כן. אז איך הוא חי? בדיוק, איך הוא חי אחר כך עוד פעם? אבל אם קני is dead, אז איך הוא חי בפרק הבא? נכון? ראית אותו וג'רי? כן. ראית כמה פעמים נפצעו ואחר כך הם כאילו לא קרה כלום? כן. איך זה יכול להיות? אין עובדה. אבל זה סרט מצויר, אנחנו מדברים מציאות. אתה בטוח שזה לא מצויר? אתה בטוח שזה כן מצויר? לא יודע. אתה בטוח שזה לא מצויר? אני לא בטוח. אז בגלל שאני לא בטוח, זה אומר שיכול להיות אחרת, נכון? אנחנו לא יודעים, אתה יכול להיות בטוח להוכיח שזה לא מצויר. אנחנו לא יודעים שזה אקראי באמת או לא. אנחנו לא יודעים כלום, מאחר שאנחנו לא יודעים, לכן יש אפשרות כזאת ויש אפשרות כזאת. אז אי אפשר לדעת בכלל אם זה אקראי או לא. מאחר שאתה לא יכול, אתה לא יכול להיות בטוח שברגע הבא יהיה המשך של הרגע הזה. יכול להיות שיהיה, אם זה יקרה, המציאות לא חייבת לך כלום. אם המציאות תרצה, עכשיו יהיה פה פתאום פיל, ככה בלב, ואתה תצטרך להסביר איך זה קרה, המציאות לא כולו, תגיד, אני לא אעשה את זה כי הוא לא מבין אותי. אתה יכול להגיד, לא נראה לי שזה יקרה, זה משהו אחר, אבל... וגם זה שלא נראה לך שיקרה, גם זה המציאות החליטה, שהיא רוצה שלא יראה לך שזה יקרה, אבל היא לא חייבת לך כלום, אם תרצה, היא תעשה. בדמיון זה יכול להיות, ומאחר שבדמיון זה יכול להיות, זה אומר שזה הגיוני, זה לא הגיוני, זה לא סותר שום דבר לוגי. ולכן מה שבאתי להגיד שאפילו שאתה קורא נייר והוא קרוע, למה הוא קרוע? כי קראת אותו, אבל זה גם אקראי, כי הוא לא חייב להיות קרוע. מה אתה אומר? איך ינהג האדם בחיי היום? הנה, עכשיו אתה שואל איך ינהג. כאילו שמה שהוא עושה זה תלוי בו. גם הנחת יסוד, למה שאתה עושה זה בכלל אקראי? זה כמו שרובוט ישאל, מה אני צריך לעשות? ואנחנו נסביר לו מה הוא צריך לעשות, אבל זה משנה מה הוא שמע, ענינו לו. הוא בסוף עשה, בסוף הוא עושה מה שהוא עושה, כי לפי מה שאומרים לו, זה בכלל לא משנה. איך הוא שואל מה אני צריך לעשות, זה סתם, זה משחק. אז אם הכל אקראי, אפשר להגיד שכאילו אין בחירה? אין בחירה? כן. אפשר גם להגיד שאת בוחרת את מה שקורה, למרות שזה אקראי. שאיך? אפשר להגיד שאת בוחרת את מה שקורה, למרות שזה אקראי. את בוחרת את האקראיות. גם אקראי וגם בלי בחירה. אולי את בוחרת את האקראיות. כן, מה אתה רוצה להגיד? מהצד שאני מאמין בסיבתיות. כן, מהצד שאתה מאמין בסיבתיות. אני כן אוכל לומר שזה בגלל שהתרגזה עליו יותר בגלל העבודה. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל אתה יודע שזה לא מחייב שזה יקרה ככה פעם הבאה. לא משנה, אבל אני יכול להגיד ש... בגלל שהייתה במצב רוח טוב, בגלל זה, במצב רוח רע, בגלל זה שפטה אותו לרעה יותר מאשר במצב רגיל. נכון, אתה יכול להגיד את זה. עכשיו, יכול להיות גם הפוך, נכון? נכון. זאת אומרת, אני יכול, מהצד שאני מאמין בסיבתיות, אני יכול לראות תופעות כאלו, תופעות כאלו. נכון. אני שואל, כאילו, מה הכלל שפעם זה קורה כך, פעם זה קורה כך? אקראי. זה כל הקטע, שזה אקראי. כאילו גם מהצד שאני אומר מסיבתיות, אז אני כאילו מגיע לנקודה של אקראיות. מצד שני, השאלה מה זה סיבתיות. מצד שני, השאלה מה זה סיבתיות. כי אתה יכול להגיד, לדעת איך האקראיות פועלת בדרך כלל, זה סיבתיות.
מה זה סיבתיות? אקראיות בדרך, בדרך כלל באופן אקראי קורה ככה וככה. זה שזה כבר נקרא סיבתיות. אם באופן אקראי, אם יש לך אין סוף תצפיות, אז נניח שבסוף כל הדברים קורים אותה כמות. אבל בוא נניח להגיד שאין לך אין סוף תצפיות, נניח שיש לך כמות תצפיות מוגבלת. ובתוך כמות התצפיות המוגבלת יש משהו מסוים שקורה. אז אנחנו קוראים לזה סיבתיות. למה? הסיבתיות רק כי זה חוזר על עצמו כל הזמן? כי לפי מה שאנחנו רואים זה קורה, כן. רק בגלל שזה חוזר כאילו, אז קוראים לזה סיבתיות, כאילו. אז זה בעצם אקראי. אקראיות שחוזרת על עצמה. כן, אבל מה, אם זה חוזר על עצמו, זה נקרא סיבתיות. אז מה זה אקראיות? מה? אז איך אפשר להסביר את האקראיות? מה? איך אפשר להסביר אקראיות, כאילו? לא הבנתי אותך. מה זאת אומרת, איך אפשר להסביר אקראיות? מה השאלה? כאילו, איך אפשר להסביר מה זה סיבתיות? כאילו, זה רצף של דברים אקראיים. נכון. עכשיו, רגע שבו... אני שואלת איך... לא הבנתי את השאלה. לא משנה, אולי אני לא... למה זה חוזר על עצמו? באופן אקראי, אבל ברגע שזה חוזר על עצמו, קוראים לזה סיבתי. מה הסיבה לאקראיות? אקראי. אקראי זה בלי סיבה. אבל אם זה ככה, זה הופך להיות... מה זה סיבה? סיבה זה כאילו כמו חוקיות. אז ברגע שבאופן אקראי זה תמיד ככה, אז קוראים לזה סיבתי. אתה הבנת? בקיצור, מתי יותר נוח לבן אדם לקבל את המציאות? כשרע לו או כשטוב לו? בממוצע. מה יותר קל לו? התשובה תהיה שזה אקראי. זה יכול להיות ככה, יכול להיות ככה. עכשיו, השאלה היא אם באמת התשובה הזאת נכונה. אני לא שכל, אולי זה שתהיה. מה? אני מעניין אותי שהשכל נכנס. מה קשור עכשיו לשכל? כי אם זה הכל, אם זה אקראי, אז... איפה אני כאן מפתח שכל יותר גבוה ומשתמש בו? אם זה אקראי, אתה לא מפתח שכל. וגורם לזה, כן. מהצד שזה אקראי, אתה גם לא מפתח שכל. מה שאתה עושה, זה קורה בכל מקרה. ומהצד שזה לא אקראי. הרי גם הצד שלא אקראי, הוא גם שפתח את השכל. כמו הצד האקראי. לא הבנתי את השאלה שלך. הצד הסיבתי הוא אמיתי בדיוק כמו הצד האקראי. אתה תשאל את השאלה שלך. מה השאלה שלך? אני רוצה להבין, קודם הבנתי אותך. שהכל אקראי, גם סיבתיות היא אקראיות. לא, מה פתאום? הכל סיבתי. בדיוק, זה מה שאני רוצה... מה זה סיבתי? תסביר את עכשיו את השאלה של סיבתי. אין מה להסביר, מה זה סיבתי? סיבתי זה כמו להגיד כשקורה ככה, אחר כך צריך לקרות ככה. אבל אם יש אקראיות שאומרת שתמיד כשככה יקרה ככה, אז קוראים לזה סיבתיות. נגיד שבאופן אקראי, המציאות החליטה שמי שיש לו שכל לא יסבול. אז אתה יכול להגיד, תראה, זה באופן אקראי ככה, אבל מה זה משנה? זה בסוף ככה? אבל כשהיא החליטה... אז יש חוקיות, שאם זה ככה, אז ככה. יש לך דוגמא לזה, היא החליטה את זה. אתה אומר שהמציאות החליטה... היא לא החליטה, ככה זה. מה זה החליטה? יש לה תובנה? מה אתה חותר? מה השאלה שלך? אני רוצה להבין את עצמי. אני רוצה לדעת... האם אתה שואל, מה התכלית של בזה שבן אדם מנסה לעשות דברים כדי שלא יהיה לו רע, אם בסוף אם טוב לו רע לו זה אקראי? תלוי במה שהוא עושה. אקראי, נכון? כן. מה? לא. אם בסוף זה לא תלוי במה שהוא עושה. כן, זה אקראי. זאת השאלה? בהנחה שהטוב והרע לא תלוי במה שקורה לך, אז בשביל מה אתה מתאמץ, שיהיה לך טוב. זה השאלה. אה? אז קודם כל תשובה ראשונה אומרת, נכון, גם כשאתה מתאמץ, זה בכלל לא תלוי בך. זה אקראי, באופן אקראי אתה מתאמץ. הוכחה, אתה גם לא כל הזמן מתאמץ. אתה פעם מתאמץ, פעם לא מתאמץ. לפעמים אתה גם באופן אקראי מתאמץ. זה תשובה אחת. תשובה שנייה אומרת, נכון, זה באמת מיותר, תפסיק להתאמץ, כי זה לא משנה, כי אם תרגיש טוב או רע, זה לא תלוי. זה גם תשובה. תשובה נוספת אומרת שאנחנו מאמינים שזה סיבתי, ובגלל זה מתאמצים. יש כל מיני תשובות. זה אמרת מאמינים, אבל שאלה מה האמת? אם האמת היא שזה אקראי... ויש עוד תשובה שזה גם לא משנה, אתה יכול להתאמץ גם בלי קשר לטוב ולרע, יש הרבה סיבות. מה אתה רוצה? אתה רוצה לקבל פטור מלהתאמץ? לא. יש לך פטור. תגיד כן, יש לך פטור. זה את האמת. את האמת? אתה בכלל בטוח שיש הבדל בין טוב בין יש לאין? מה? אתה רוצה לדעת את האמת בכלל? לא, כי אם אתה רוצה לדעת את האמת, מה האמת, אז אתה בכלל לא בטוח שיש משהו, כי אתה לא... מה השאלה? אתה לא רוצה את האמת, אין שאלה בכלל. מה השאלה? זה רב החישי. לא הבנו את הסיפור. מה זה מבזבז את הזמן? מה זאת אומרת מבזבז את הזמן?
מה זאת אומרת, לא תבזבז את הזמן? לא, כאילו, לא לבזבז את הזמן על מאמץ, אם זה בסוף... אבל מה תעשה בזמן? אתה צודק, אל תבזבז אותו, ומה תעשה בו? לא, מה תעשה בו? אם לא תבזבז אותו, מה תעשה בו? נגיד, שאומרים לך, וואלה, אתה לא צריך יותר לבזבז את הזמן, מה תעשה בו? אה? אין מה לעשות בו, אין מה לעשות בו. בגלל שאין מה לעשות בו, אז אתה אומר, טוב, בוא נניח את זה בזה ונרוץ אחרי משהו. בכל מקרה הוא יהיה חייב לזה. אני אהבנה בעליזה. אתה. רציתי לשאול, אם ככה, לפי מה שאני מבין, אנחנו מאמינים שיש סיבתיות, אנחנו מאמינים, ולכן אנחנו פועלים כמו שפועלים. זה לא כל האמת, זה לא שבאמת אין סיבתיות, אנחנו רק מאמינים בזה, זה לא האמת. כי אם אתה אומר, מצד אחד אפשר להגיד שזה הקרני, מצד אחד זה סיבתי. האמת היא שזה גם הקרני וגם סיבתי. אז אנחנו פועלים, הצד נניח של הסיבתי. נכון, ומה האמת? שזה גם לא כל האמת. כי כל פעם שאתה לא עושה משהו, ונחקור למה אתה לא עושה, התשובה תהיה כי וואלה לא בא לי, וואלה לא בא לי. זה כמו נגיד הקראי. אתה לא באמת כל כולך חושב שזה סיבתי. אם היית כל כולך חושב שסיבתי, אתה פועל אחרת. יש הרבה דברים שאתה אומר, טוב, יהיה בסדר. מה זה יהיה בסדר? זה כמו נגיד הקראי. אני אומר, יהיה בסדר, כי אני מתעצב באותו רגע. אבל למה התעצלת? מי החליט לך להתעצל? הקראי. המקום בתוכך שחושב שזה אקראי, הוא זה שאומר לך, עזוב, לא משנה. יש פה שתי מחשבות ששתיהן נכונות, וחיים פעם לפי זה, פעם לפי זה. אני אומר, יהיה בסדר, כי אני מתעצל לפתור את הבעיה, נניח. אני מאמין שיקרה משהו וזה ייפתר. נכון, אבל בעומק הפנימי, הסיבה שאת אומר יהיה בסדר זה כי יש פרספקטיבה שזה כבר בסדר, ויש פרספקטיבה שזה לא משנה, יש פרספקטיבה שזה הקריא, יש הרבה פרספקטיבות שהן אלה שמזינות את היהיה בסדר. זה כנראה באותה תמובה שלי. נכון. כן, מה אתה אומר? יש משפט שאומר רק טיפש, עושה את אותה פעולה וחושב להשיג תוצאה אחרת, נכון? אבל בני אדם עושים את אותה פעולה וחושבים להשיג תוצאה אחרת, איך זה יכול להיות? לא, כי הם חושבים שזה אקראי. אז תתן דוגמה, למשל... למלא פייס. הוא רוצה משהו? נגיד, למלא כאילו... כן, אבל זה מראש אתה חושב שזה לא... אתה מראש חושב שלא אין הרבה סיכוי שיקרה. למשל להשאיר בית פתוח, גונבים לך, אתה ממשיך להשאיר את הבית פתוח. בן אדם ביום יום שלו לא באמת חושב שהכל סיבתי. הוא אומר, טוב, נו, אולי זה לא בגלל זה, אולי זה לא הכל ברור. הלא הכל ברור זה כמו להגיד, זה לא בהכרח סיבתי, יש פה רכיב אקראי. אולי יש סיבות שאתה לא יודע, אבל זה אומר... אז מבחינתך זה אקראי. מה אתה אומר? איך הגענו למסקנה שפעמים, מצד שמאמינים בסיבתיות, אז אפשר להצביע על כך ש... פעמים שזה מגביר את הרע, פעמים שמקטין את הרע. שמה? אם המצב הרוח שלו משפיע, לפעמים מגביר את הסבל שלו, לפעמים מקטין. אוקיי, אז... את אותו אירוע של סבל. עכשיו, אני שואל, אז אמרנו שזה... מתי קורה כך, מתי קורה אחרת, זה אקראי, כך אמרנו. שאלה היא, למה? אולי שזה... תמיד שזה יקרה, אנחנו נמצא לך את הסיבה, אבל הסיבה לא מחייבת, לכן זה אקראי. זה לא אקראי לגמרי, זה כאילו, תמיד שזה יקרה, תהיה איזה סיבה. אבל הסיבה לא מחייבת את התוצאה, ומההיבט שיש סיבה, זה סיבתי, אבל ההיבט שהסיבה לא מחייבת את התוצאה, זה אקראי. נגיד לדוגמה, גרגיר אבק. יש מישהו שכועס על גרגיר אבק? אתה לא כועס, לא כועס על גרגיר אבק. עכשיו, מי יותר יחס על אבק? כאילו, מי יכול מאוד מאוד לחוס על אבק? מישהו שרוצה לצלם, ואבק מפריע לו. או מישהו שסובל מעצמו, ואבק מפריע. לא, בוא נגיד בהיבט של ניקיון, נגיד. מי שמנקה כולם אבק, חוס על אבק. לא, לדוגמה, נגיד אמרת מישהו שמצלם, מישהו שחשוב לו שהכל יהיה מושלם. עכשיו, אם נגיד מראש אתה מצלם לכלוך, לא יפריע לך שיש אבק. אבל דווקא יכול להיות שאם זה כל כך נקי, אז דווקא אז הפריע לך אבק. עכשיו, למרות ששיגול אני תראה, זה כל כך נקי, מה מפריע לך טיפה אבק? בגלל שזה כל כך נקי, לכם מפריע לך טיפה אבק. נכון? כן, תראה במקרים. רגע, זה... זה לא תביא, אני אומר, המוח מכוון באותו שם, באותו רגע? מה זה אומר? איך המוח תופס את היחסיות של הטוב הרע באותו רגע?
מה זה אומר? בוא נקרא את הדוגמה הזו, נגיד. נגיד, נקרא את הרצפה ויש איזה ערה קטן. אז כאילו, מה מעלה במחשבה של שהוא סובל מזה? אקראי, הוא יכול להגיד מה זה משנה, העיקר הרוב נקי, הוא יכול להגיד לא, הכל צריך להיות נקי. במוח שלו יש איזה מבנה חשיבתי שגורם לו, לא? יש סיבה ותוצאה שהם אקראיים. כל דבר שקורה בעולם, יש איזו סיבה למה הוא קרה. כל דבר אתה יכול לחקור לגלות מה הסיבות. אבל אתה תמיד תראה שהסיבה לא חייבה את התוצאה, ולכן מהבית הזה זה תמיד אקראי. לא תמצא בכל העולם כולו דבר אחד שמחייב את התוצאה. לא, אבל אני מנסה... כאילו, מה אני צריך לדעת בצורת המחשבה שלו, שאני יודע מראש שאם זה יגרום לו, אם זה יגרום לו או לא. אין משהו כזה, מאיפה אתה יכול לדעת? אם עכשיו ירביצו לך, זה יהיה לך בהכרח רע? לא. זה תלוי איך אני תופס את הדבר עכשיו. אפשר לשאול שאלה אחרת, אפשר לשאול בממוצע. אם ניקח קבוצה מדגמית של אנשים ונבדוק את זה, איך הם יגיבו? זו שאלה נכונה. אבל לשאול כחוק מה קורה תמיד, זה אקראי. זה תמיד יהיה הסבר הגיוני, אבל זה עדיין יהיה אקראי. עוד פעם, לשאול על קבוצה מדגמית של אנשים, תגיד, אם תהיה קבוצה מדגמית של אנשים, מה יקרה? איך אנשים בממוצע מגיבים? אפשר לשאול את השאלה הזאת, אבל האם זה תמיד יהיה ככה? לא בכך. אי אפשר להגיד לומר, אם הוא היה חשב, הראש לא היה מונח בטוב, כאילו, כאילו, זה נקי, זה נקי. זה ביחס לציפייה שלו במציאות. מה? זה ביחס לציפייה שלו במציאות, זה בכלל לא משנה מה קורה לו בראש, משנה כמה הוא מצפה שהמציאות תהיה כרצונו. או כמה צורה ספציפית מחויבת. יכול להיות שבגלל שהכל כרצונו הוא עוד יותר ירצה שהכל יהיה כרצונו, הוא יכול להגיד, לא משנה. רגע, אבל מה תלוי שהוא יגיד את זה משנה או לא משנה? אה? מה תלוי, זה לא תלוי בשכל, כאילו אם יש לו יותר שכל הוא יכול לבחור, אין לו בחירה? אם יש לך שכל זה סיפור אחר. אם יש לך שכל זה סיפור אחר, מה קשור עכשיו לעניין שלנו? אני רוצה לדעת אם יש מי שיש לו... מה שקורה זה שאם יש לך שכל, ואתה מבין את עצמך, אז תוך כדי שאתה כועס, ויש סיבה, אתה יודע שזה לא מחויב, שנייה. ההבדל הוא כזה, שנייה, נגיד בן אדם, אמרו לו משהו והוא התעצבן. עכשיו, שואלים אותו למה התעצבנת, אז אם זה בן אדם רגיל, הוא אומר, אני חייב להתעצבן כי ככה וככה. אבל אם יש לך שכל, אתה עדיין תגיד למה התעצבנתי כי ככה וככה, אבל אתה בתוכך יודע שזה לא מחויב. ואז אתה כאילו בוחר, מהצד שאתה יודע שזה לא מחויב, אז אתה מרגיש שאתה בוחר את זה. עוד פעם, מי שאין לו שכל ולא מבין את זה, אז ברגע שקורה לו משהו רע, הוא בטוח שזה חייב, שהוא חייב שתכעוס על זה, קורה לו משהו שנחשב לטוב, הוא חייב להיות מרוצה מזה. וזה אין לו בחירה. עכשיו, בן אדם שיש לו שכל, אז קורה לו משהו רע, אז הוא לא רוצה את זה, קורה לו משהו טוב, הוא רוצה את זה. אבל כשזה קורה, הוא יודע שהוא יכול להגיב הפוך. אז הוא מרגיש שהוא בוחר בעצם. כי אם אתה יודע שאתה יכול להגיב הפוך, אז אתה בעצם מרגיש, רגע, אתה כאילו תמיד חי בעולם מקביל. זה סיפור עליו מקביל, מישהו נותן לך סתירה, ואז בראש שלך רץ לך, אוקיי, אני, ואז אתה כועס עליו, ואז רץ לך בראש דמיון, אוקיי, אבל אני גם יכולתי לא לכעוס, יכולתי לחבק אותו נגיד, אוקיי? אם יש לך שכל להבין איך אתה יכול לשמוח מזה שנותן לך סתירה. אז ברגע שאתה חושב על זה, איך אתה יכולת לשמוח מזה שנותן לך סתירה, אתה חווה, אתה ממש מרגיש שעכשיו אתה נמצא בעולם אחר, הוא מקביל, והוא נותן לך סתירה וכיף לך. אז בעצם החוויה שהוא נתן לך סתירה וראה לך מתכזזת, על ידי התחושה של הוא נתן לסתירה וטוב לי, ואז אתה בעצם נמצא באפס, אתה נמצא בכלום. איך אתה נמצא בכלום? כי אתה כל הזמן רואה את ההפך. אז אם אתה רואה את ההפך, אז הרע שיש לך פה, מתכזז עם הטוב שאתה יכול לדמיין, ואז אתה נמצא באפס, בכלום. באין הבדל, ולא יודע. אז כלפי חוץ, אתה יודע מה אתה מרגיש, אתה יודע שאתה כועס, אבל באמת אתה לא יודע, כי יש בתוך אחר גם את המקום שרואה רגע, אבל זה לא מחויב, זה יכול להיות הפוך. אפשר משהו בנושא של אקראיות? כן. שמעתי טענה שאומרת, נגיד אם נזרוק קובייה,
אז ככל שנזרוק יותר פעמים, אז זה יתאזן יותר, הסיכויים יישבים. השאלה שלי, אני לא כל כך מבין למה זה ככה, כי למה לא יכול להיות שיצא כל הזמן יצא אחד? קובעים שישה מספרים? למה לא יכול להיות שיצא כל? תזרוק מיליון פעמים, יצא מיליון פעמים אחד. ההסתברות היא קטנה מאוד. כאילו, מצד מה זה, מצד הניסיון, הטענה הזאת זה מצד הניסיון או מצד יש היגיון? או מצד ההיגיון. או מצד ההיגיון, מה? יש גם עוד שאלה, אחרי שזה, האם הפעם השנייה, אז זה תלוי בפעם הראשונה. נגיד שזרקת קובייה X פעמים, ויצא משהו, עכשיו הפעם הבאה שאתה זורק, האם זה בעצם הסתברות חדשה של כל האפשרויות, או שזה כבר תלוי גם בקודמים? הוא לא זוכר. לא, הוא לא באמת זוכר, אבל אתה זוכר, אז ביחס למה שאתה זוכר, וזו אותה שאלה, כי אם יכול לצאת אין סוף פעמים אחד, אז זה בעצם לא משנה מה היה קודם. אנחנו בוא נראה מה האמת. מה האמת? האם יש אפשרות שתזרוק קובייה לסוף פעמים ויצא אחד? והיא לא מזויפת, האם יש אפשרות כזאת? כן. למה אפשר להגיד שיש אפשרות כזאת? כי מאחר שיש את כל האפשרויות האפשריות, מאחר כל הזמן שזה לא סותר את ההיגיון זה אפשרי. האם זה סותר את ההיגיון? האם יש משהו לוגי? כמו להגיד דבר, מה זה נגיד נקרא סתירה לוגית? לדוגמה, כן, משהו שאתה לא יכול לדמיין אותו. מה אתה נגיד, אתה לא יכול לדמיין? אתה נגיד, לא יכול לדמיין, נגיד, פיל נכנס בתוך בקבוק. למה? כי התפיסה שלך של המרחב, פיל הוא יותר גדול מבקבוק, ולכן כשהוא גדול הוא לא יכול להיכנס לבקבוק, זה משהו שהוא לא אפשרי לוגית. אתה לא יכול, נגיד, לדמיין, נגיד שהעבר והעתיד מתחלפים, נגיד משהו שכבר קרה, יקרה שוב, בדיוק. אתה יכול להגיד, יקרה...